יש דברים שלא עושים ולא אומרים במערכת זוגית. פרשת שופטים מתחילה בפסוק שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. אנחנו מכירים את הפירוש הפשוט שמדבר על כך שחברה תרבותית צריכה שתהיה לה מערכת משפטית ושיפוטית על עקרונות הצדק. אבל ידועה שיטתו של הבעל שם טוב הקדוש, שמסבירה לנו על השערים שהם החושים והפתחים שבאדם, שבהם צריך להציב שופטים ושומרים כדי לשמור על מה שנכנס ועל מה שיוצא. הדברים שאנחנו רואים ושומעים ובטח אוכלים ומדברים. המציאות היום היא מציאות של אינסטנס, הכל מיידי, אין סבלנות, אין דחיית סיפוקים. אם אני כועס ורוצה לומר משהו לאשתי כדי שתבין עד כמה אני רואה את הדברים בחומרה, אני שולח וואטסאפ. אין לכם מושג כמה ריבים וכמה גירושים מתחילים בגלל וואטסאפ פשוט שהתגלגל וגדל לממדים שכבר אי אפשר לשלוט בהם. כל כך הרבה אנשים נופלים בדבר הזה. מה החיפזון? לאן אנחנו ממהרים? חכה, עוד רגע, עוד דקה, תן לדברים לשקוע. תפסיק להגיב מהבטן, תתחיל להגיב מהשכל. מוח שליט על הלב. ואני כבר לא מדבר על הפרשנויות של מי שקורא את הדברים. כמה פעמים הכוונה היא תמימה, אבל הפירוש הוא עקום. אבל זה כבר פוסט אחר. אני בן לוין, מטפל זוגי, ואתם מוזמנים לפנות אליי בכל עניין.